קורה חבר'ה? ברוכים הבאים לפרק חדש של דרגון בול סילבר 2, והיום אני רוצה להראות לכם את המשימה הכי מגניבה שיש. זה גם זה הולך להיות בהתאם לסרטון בין הכי טובים בפרלו קווסט, ופשוט הרבה זמן חיכיתי לזה, למשימה הזאת. זו המשימה של גם גוקו וווג'יטה שמשיגים את זה, גם את הפעה של גוקו סופר סיין בלו וגם את הוורפ כמאה מאה של גוקו סופר סיין בלו ושל נגד צד. משימה ממש מגניבה של גוקו וווג'יטה, משימה ממש קשה, ממש טובה, חיכיתי לה המון, גם בזינברס 1 ועכשיו גם בזינברס 2. אני מאוד שמח שסוף סוף אני יכול לעשות איזה סרטון, כי הגעתי למשימה הזאת. אני יודע שזה מאוד קשה, צריך להיות מוכן למשימה הזאת ממש בהתאם. אז בואו נראה, מבחינת הדברים. אוקיי, בואו נראה מה יש לי. את ה-All Range קפסול M, קפסול L, All Energy קפסול Z, ואת ה-Zensobim קפסול. זה אומר שאני יכול להחיות עצמי. אוקיי, מעולה. עכשיו בואו נראה בסקילים. יש לי את ה... פיינל שנה, לא טוב, לא טוב, לא טוב. אני צריך לשים סופר קמאה 100. איפה זה, איפה זה? זו משימה שחייב להיות אליה ממש מוכן. אני לא רוצה להפסיד. אוקיי, סופר גארד זה טוב בשביל אם מישהו ימות אני אוכל להחיות אותו. סופר סייאן, אוקיי. טוב, אני חושב שמכאן אני די מוכן. אוקיי, בואו נעשה את זה. אוקיי, אז העיקרון של המשימה הזאת זה שבעצם אני נלחם נגד גוקו וווג'יטה, וכל הזמן הם עושים כאילו שינוי צורה ונהיים חזקים יותר. כן, וכמו שאמרתי, משיגים זה גם את הפעה של גוקו סופר סיין בלו ואת הוורפ קמאה 100. אני מאוד מקווה שאני אוכל להשיג אותם הסרטון הזה. ככה בעצם משיגים אותם, אז כאילו זה גם יהיה מדריך איך להשיג אותם. לא בטוח שאני בטוח אקבל אותם עכשיו, אם שנעשה את זה עכשיו, אבל בטוח שהם מקבלים את זה מהמשימה הזאת. אוקיי, נבחר את עצמי, כנראה חזק איתו. אוקיי, נבחר את האנשים הכי חזקים, את וויש, לדעתי הוא הכי חזק שיש לי בינתיים. וויש וברולי, נראה לי, ברולי אפל. אוקיי, אז כמו שהתחלתי להגיד, בעצם גוקו וווג'יטה כל הזמן, כל פעם שאני מביץ אותם, הם חוזרים יותר חזק, יותר חזק, יותר חזק, וזה פשוט לא נגמר וזה ממש ממש קשה, אז אני רוצה להיות ממש מוכן לזה. זה גם כמו שאמרתי קודם שוב פעם, ואני לא בטוח שאני אשיג עכשיו את הפורפ קמאה 100 הצעה של גוקו, אני מאוד מקווה שאני אשיג, יכול להיות שאני אצטרך לעשות את זה כמה פעמים, אבל בסרטון הזה אני אעשה את זה רק פעם אחת. אני רגע אעשה פעם אחת את המשימה הזאתי, ואם אני לא השגתי תדעו שאפשר להשיג את זה. אוקיי, נראה איתם עכשיו גוקו כבר הפך לקיוקן, זה בעצם גוקו וווג'יטה הרגילים. לכם מושג איזה גם זאת המשימה הזאתי. או שלא, הוא מרביץ לברולי. ניתה מרביץ לברולי, הוא רואה לו כבר כמעט חצי חיים. אוקיי. לוקו מת. עכשיו ניתה. איפה גוקו? הוא אמור להחזור כסופר סייה. היי, כן, ראיתי אותו. כאן ראיתי אותו לסבור ישראל. אוקיי. לא. יש, אוקיי, ווג'יטה מת. עכשיו גוקו סופר סיין. אוקיי, עכשיו נעשה את השיטה שלי. מה זה? תפסיק כבר. I am not Vegeta. I'm super Vegeta. תפסיק. לא, רגע, רגע. צריך להרוג אותם בשביל הסדר. לא, לא, אני לא מצליח. שניהם עליי, לא טוב. לא טוב, אוף, לא טוב. הם מפחים אותנו. אוקיי, אבל אם אפשר אותי, הנה ככה עושים שני דבר אנשים. אם אתה לא יודע איך אני עושה את זה. יש. נגמר לך את המנה. יש, עוד פעם. I can still go for more. Okay, tafashit odbam. Not good. Didn't think I'd be pushed this much. What happened? No, oof. I did just have to go right here. Oh, no, boy, I'm gonna move. I shouldn't be losing here. Okay, Goku Super Saiyan met. אני נשאר רק וג'יטה סופר סיין. זה הולך עליי, לא טוב.
קדימה, קום, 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 קום! יש! הצלחתי לעשות גוד ברייקר בשנייה האחרונה. לא, יש לי גם אותי. אה. היה כן, בגלל שזה משפעה ממש טובה, אני גם לא אערוך אותך כמו שעשיתי לחלק מהסרטונים שלי, כאילו זה יראה את הקטעים החשובים. כאן זה משימה שאני רוצה לשירות כולה, אוי אישי. מזל! וברוס קנה מהתמות! תמות! Wasn't a Super Saiyan supposed to be almighty? Okay. גוצ'יטה? אז זה מה זה קורה? זה לא היה בזה לבת אחד. הם לא צריכים לחזור אחרי זה. אוי, שיט. באמת, הם צוחקים עליי. You will die. לא. אה, שיט, הוא תפסתי. אני אנסה לעשות לו את הדבר הזה, ואז אני אצליח להוריד לו כמעט כל החיים שיש לו. אוקיי, זה לא הוריד לו כמעט כל החיים שיש לו, אבל זה הוריד לו המון מהם. אבל שיט. נראה לי שזה הזמן טוב מאוד להשתמש בקפסולה. אוקיי, עכשיו עליתי לכולם חיים. יש. אוקיי. לא מצליח לתפוס אותו. לא נתפס. הצלחתי. אני צריך לבוא לבוא אחורה ואז אני אצליח. אם אני אצליח לעשות את הדבר הזה המון פעמים, זה בסוף יהרוג אותו. מה עושה רזון לי את זה קודם? יחי. אוקיי, זה אמור להרוג אותך. עכשיו אם תחק אם אני מספיק אני צריך לעשות לו סופר קמאמאה. לא, זה לא סופר קמאמאה. אוקיי, הוא גם ברוס קמאמאה איתו. לא! בסוף הוא ירוג אותי שוב פעם. טוב זהו, תמות. לא! הוא כמעט מת, ובסוף לא מת. אני לא אמין, הוא הורג אותי. הוא הורג אותי. כמה חיים הוריד לי לפני שהוא אמור למות. אוקיי. אוקיי. עכשיו הייתי את המג'ין, ולא סופר סייה 3. אתם בטח צוחקים עליי. כן. לא, אוף! אה, תודה רבה, ברולי. יואו, שיגי, אם הצלחתי את זה. אוקיי, אוקיי, שנה רואה את המהר הזה. מה, צריך לתפוס אותו. לא! וג'יטה, הרס לי את ה... אוקיי, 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 זמן לקפסולה. יש! סוף סוף הצלחתי. עכשיו שימו לב מה ניסיתי לעשות כל הזמן. או, יש. עכשיו אני רגוע. נתתי לכם את השיטה שלי.
עכשיו, עכשיו פרק אותם סוף סוף. שקט. נו, לעזוב אותו. רגע, ראיתי שאני מזיז את הסופר סיין 4? מה רצית את זה? אוו, זה סופר סיין 4! סופר סיין 4! בג'יטה! שיט. אני חושב שזה זמן טוב בשבילי לחזור לסופר סיין 3. חמדתי לזה בשנייה האחרונה. כי עכשיו אם נצליח להוריד אותו כמו שצריך... יש! זה כזה עבור. אני בכלל לא מכוון שנייה לפני שאני עושה את זה, כי אם אני לא מכוון זה מוריד יותר נזק. אוקיי. בואו קומו לי. ברוס כנראה. Even as a Super Saiyan 4. Met. Okay, Met. Yes. Okay, hold. אוו, יש עוד! אוקיי! יש עוד! גוג'יטה! יש אותי מפיניש, כי לא יודע לפחות אותי מפיניש. אוקיי. יש לי 4 דקות לנצח גם את גוג'יטה וגם את מי שווה אחריו. למה הרסתם לי? זה אמור להרוג אותי עכשיו. לא. אוקיי. סופר קנאה מהר, אני חושב שזה גדול. גוגו סופר סיין בלו, וג'יטה סופר סיין בלו. אני נלך על גוקו. מה זה? זמן טוב לקפסולה. אוקיי.
אוקיי, אם אני צריך לתפוס אותו עכשיו... יש! תפסתי אותו! יש! זה גם פגע בו! הוא עולה! הוא עומד למות בגלל זה. הדבר הזה כאילו אתה רג אותו. אל תגידו לי שאחרי זה שלא קוקר כאן קל שטרן. אוקיי, וזה תתאמן. לא. לא! אוף, אי אפשר להתחבק מהמכה האחרונה שלו. יש. אייף. אם הוא הולך עליי זה הפוגע בו. אוקיי, דקה 40 שניות. דקה 30 שניות. למה לא מטויח לפגוע בו? יש, תפסתי אותו! אוקיי. What are you doing? תמות! וגם קיבלתי משהו. העפתי אותו בעפה וקיבלתי משהו. מוכנים? סלחתי על זה. אולטימט פיניש. בדקות האחרונות. יותר נכון בשניות האחרונות. וקיבלנו זי! מעולה. אוקיי. יש הפסק גור סופר סיין בלו! והבגדים של וויס? או, יש! לא קיבלנו את הוורפקה מהמאה, אבל קיבלנו את הפעה של גוקו סופר סיין בלו. יש! יש! וואו! אוקיי, אני יכול להגיד שהסרטון הזה הוא גם איך להשיג את הוורפקה מהמאה. כי אם ככה משיגים את זה, אז אני גם שם את הכותרת הזאת תחת הסרטון הזה גם. וגם, ראיתם, שגנו את הפעה של גוקו סופר סיין בלו. קיבלנו זי במשימה הזאת, שהיא משימה ממש טובה. וואו! רגע. וואו! הפעה של גוקו סופר סיין בלו. רגע, רגע, נשים אותה על זה. אגב, עדיין אף אחד לא אמר לי מה שונה בדמות שלי. יש לכם עוד קצת נשנות. גם בסרטון הזה נראה אתכם עדיין מזהים. אבל עכשיו, רגע, רגע, אני חייב עכשיו להחליף זה, לראות. מה קיבלתי, מה זה... אוקיי, בוא נראה מה רשום שם. רשום שם משהו עם וויס. לא, זה המכנס. מה זה? וויס... נכון! זה הבגדים של גוקו! פשוט שזה, שוויס חתם עליהם. הבנתי, זה נכון שזה חולצה של... זה כאילו בגדים של גוקו. כן, רגע, עכשיו אני צריך לשים את כל הבגדים של גוקו שיש לי. אין לי חולצה של גוקו, אוי, זו רק חולצה אחת של גוקו, וואו. גם כאן אין את הזה של וויס, במפרט הזה של גוקו. ועכשיו, מה זה? מה? איך קיבלתי את זה? מה זה הדבר הזה? נכון, כנראה רמתי את זה בטעות מאיזשהו דבר כזה זוהר. הנה. וואו. כן, נשים לזה את ה... זה... הדבר הזה, כאילו... שזה מתחמק מכמה ימים עשיתי את הסרטון. אם עדיין לא נכנסתם לסרטון שלי, תחפשו בערוץ שלי את הסרטון הזה, זה סרטון ממש מגניב. של איך עושים שכמה ימים לא יעשה נזק. זה ממש טוב. מוכנים, ו... טייפ 20! עכשיו. Okay.
אוקיי. עכשיו תיארוג אותו. אני חושב שלא יהיה לו חיים. שלא יהיה לו חיים, שלא יהיה לו חיים, שלא יהיה לו חיים. אוקיי. לא רק תומר, לא רק תומר, לא רק תומר. זהו. אוקיי חברים, זה הסרטון היום. בבקשה תעשו לי לייק וסובסקרייב. מקווה שנהנתם ותראה בסרטונים הבאים שלי. ביי ביי. אוקיי, רגע, עכשיו נסיים את זה עם הדבר הזה. אני צריך רק לכלול אותו למעלה. נעיף אותו. אוקיי, מספיק טוב. ו... ביי ביי.